さんこんにちは、イラです。よろしくお願いします。אז יפן מתעללת ברדבול. יצא רדבול בטעם סקורה, שזה אומר פריחת הדובדבן למי שלא יודע. ויש אנשים שלא יודעים, אז אני אומרת להם. אז בוא נטעם. זה הגיע בעיצוב ורוד כזה. קנינו את זה דווקא לפני כמה ימים, אז אמרנו חייבים סרטון, כשיהיה לנו רגע פנוי. אז רון הביא לנו קוט של גרין לנטר. מישהו יודע מאיפה קיבלנו את הקופסה הזאת? זה אחד הקופסאות הגיקיות שקיבלנו אותה בערוץ GBWW. או, זה גם ורוד! או, זה פריטי פינק כזה, אתה רואה, זה יופי. זה ורוד יפה. נראה דווקא די מפתה. טעמתי את הפפסי סקורה שהיה טעים. נכון היה טעים? טעים. היה מאוד טעים, גם רון אהב את זה מאוד. זה ריח מתוק כמו איזה תות, אולי דובדבן אתה מתכוון. לפעמים הם שמים קצת טעם של דובדבן, כי פריחת הדובדבן זה כאילו הדובדבן. וטעמת? כן, לא רע, לא רע בכלל, אני אהבתי. וגם מוגז עדין כזה, זה אין מוגז חדזק. לא טעים? לא? פפסי יותר טעים? כן. פפסי הרבה יותר טעים. הוא דווקא לא רע, אז שזה הפתעה ממש נחמדה. לא? תביא לי טעם. יש לו את הביטה של רדבול. שזה נהדר, זה מה שאנחנו צריכים לחופש, לסוף שבוע. זה מגיל. מגיל מאוד. סתם, לא. אני אהבתי. אבל אין לו טעם של סבון. לא כמו גלידה. נכון? יש כמה גלידות שטעמנו בטעם סקורה שיש להם טעם סבון נוראי, ממש לגמרי. וטעמנו לא מעט גלידות בטעם פרחים. לא, אין לזה טעם של סבון, אבל יש לזה טעם של סקורה. מה, מה, דובדבן? כן. מזויף. זה, כן. טעם של דובדבן מזויף. זה לא טעים. לא, בגלל זה לא טעים. זה מזויף? כאילו, הטעם שלו זה לא הטעם איכותי, כאילו את מבינה, זה יותר טעם של מזויף. משהו זול? כן, אז זה רדבול, זה טעם כימיקלי. כל זה כאילו כימיקל אחד גדול. אנחנו מעדיפים לשתות ולסבול מקפה שחור מאשר רדבול, כי קפה שחור זה הרבה יותר בריא. בלי סוכר, בלי כלום, פשוט שותים ככה, רק להתעורר בימים שאנחנו ממש עייפים. אבל הרדבול אנחנו שותים ממש נדיר, אבל ראינו את זה, אמרנו יאללה חייבים סרטון, רדבול בוטם סקורה, משהו אני לא יודע אף אחד ששותה רדבול כי זה טעים לו. אני חושב שהם שותים רק בשביל לא. אני לא חושבת רדבול זה טעים בכלל, זה טעם של כאילו סירופ לשיעול או טעם של תרופה כזה מגעילה. תמיד עושה לי כזה אוקיי, חבר'ה, אני מקווה שנהנתם מהסרטון טעימות האלה. תודה רבה שצפיתם. מי שרוצה לראות עוד טעימות של משקאות הזויים, פשוט יירשם על ערוץ ויראה עוד כל מיני משקאות הזויים שיש פה ביפן. מי שרוצה לשמור אותי קשר, בוודאי. כל הקישורים פה בתיבת המידע, סנאפצ'אט, פייסבוק וכל הדברים הטובים האלה. ותודה רבה שצפיתם. צ'נה! פפסי בטעם סקורה. יאה! אז בכל מקום עכשיו דוחפים את הפפסי הזה, בכל מקום יש את זה, כל פרסומת אני רואה את זה, אז יאללה, סרטון!